נתחיל. בואו נפתח את ה-Five Nights at Freddy's, נראה איך אנחנו עושים את זה. רגע, אני עושה ככה, זה ייתקע לרגע, אל תיבהלו. אוקיי. אתם רואים את זה, נכון? כולם רואים את זה? מצוין. רגע, נפתח את הצ'אט. ברשותכם, רגע, זה עושה... וככה. עושה כך. יש. תאשרו וככה. נראה לי שהצלחתי, נכון? יש. תאשרו לי שאתם רואים את ה... תאשרו לי בבקשה שכולכם רואים את המשחק. תאשרו לי בבקשה שכולכם רואים את המשחק. יש לי את המוצרים שלך, תודה רבה, איזה כיף. כולם רואים את המשחק, מושלם. אוקיי. שימו לב. אין לי מושג מה מצפה לי. בחיים לא שיחקתי בזה. 5 לילות אצל פרדי. המשחק אימה הכי ויראלי שהיה אי פעם כנראה ביוטיוב ובעולם. אתה רק אומר פרדי, אחי. אינדר רק אומר פרדי אחד מפחיד, אחי. וואו, תודה רבה על העזרה. אוקיי, אנחנו מוכנים? אנחנו מתחילים בלילה מספר 1, אוקיי? בואו נתחיל. אוקיי. אוקיי. בואו נראה. אז ככה, אנחנו התחלנו, פרדי זה פיצריה, 12 AM, לילה ראשון. זה ההתחלה של המשחק, זה משחק הראשון, ראשון. אוקיי, ראשון. אומייגאד. אומייגאד, טלפון. זה חזק הווליום או שזה בסדר? זה חזק הווליום. רגע, אני בלחץ. איך אני אכבה את המזגן? יש פה מזגן בכלל? אני רואה מעברר. לא יודע איך מכבים פה כלום. אוקיי, עכשיו, אני משער שאני צריך להסתכל פה. נכון? עכשיו אני רואה פה 1, 2, 3. אוקיי. זה המקום הזה. אחלה. כן. אוקיי, סבבה. Sorry, out of order. אוקיי. מה אני אמור לחפש בעצם? מה אני אמור לעשות? זה אני. אוקיי. זה החדר שלי, וזה המצלמות שמחוץ לחדר שלי. אתם מבינים מה אני אומר? כלומר, זה... עכשיו אין אף אחד לידי. אין לידי אף אחד, זה החדר. שימוש בבטריה שעולה כשאני עושה... היי. מה זה? ראיתם את זה? היה... שוקובוקו. אוקיי. מה אני אמור בעצם לעשות? לחכות שמישהו יזוז? רגע, אבל הם באמת 3 או שהם יותר? שאני לא אתבלבל בטעות. כי אני רואה אותם פה, הם 3. גוד בוי, סליפ. איפה? אור, לא פה. לא, תחבט אור. אוי, לא. אוי, לא. אוי ואבוי, גם הוא זז. אוי ואבוי. מה אני אמור לעשות? אני לא יודע. עידן בהצלחה בלייב, תודה אח שלי. מה אני אמור לעשות? אני לא יודע. מצלמות שלי. הוא לא פה. אוי ואבוי, זה מקולקל. האורות שלי פה מקולקל. אמא. אוקיי. הנה הוא! הוא פה בצד שמאל! אני נועל את הדלת. אימא'לה. הנה, אני רואה אותך. איפה הם? הציפור עדיין שם, זה בסדר. הציפור עדיין שם. סבבה. איפה הוא? הוא נעלם. אוי ובוי. אני לא יודע איפה הוא. הנה הוא! הוא לא שם! איפה הוא? אמא. אוי לא, ציפי הלכה גם. הנה ציפי בדרך. אני יודע מתי לפתוח עכשיו. איך אני יודע אם אני יכול לפתוח עכשיו? אימא'לה. איך אני יודע אם אני יכול לפתוח? מה אני אמור לעשות עכשיו? אני לא יכול לפתוח עכשיו, הוא פה בחוץ. יא רבינן. אוי לא, ציפי. איפה ציפי? ציפי! ראיתי את ציפי. אימא'לה. אני לא יודע מה לעשות. אין לי חשמל. יש! ג'י בצ'אט! let's go! וואו, זה היה מפחיד. רגע, חבר'ה, תקשיבו רגע, זה לא מצחיק עכשיו, אני לא מבין את החוקים, נו.